למה? אישה יולדת, היא טמאה. מה? היא עשתה דבר רע? תשובה. ומה? מי שעובד בחברה קדישה הוא טמא. הוא עשה דבר רע? הוא עשה מצווה? גם האישה עשתה מצווה. תשובה. ספר הכוזרי, במובן הזה, אדם טמא, זה לא אדם רשע, אלא אדם שמעוכב להיכנס לבית המקדש. למה מי שבחברה קדישה את המקדש? כי בית המקדש זה החיים. ומי שבא במגע עם המוות, הוא מעוכב להיכנס לבית המקדש. אבל מה עם האישה? איזה מגע עם המוות? תשובה, כשהייתה בהיריון, היו לה חיים ועוד חיים, עכשיו יש לה רק חיים אחד שלה, והיא נפרדה מחלק מהחיים שהיה בה. ולכן, זה כמו וזה סילוק חיים. קושיה. אז למה בן שבוע ובת שבועיים? כי הבת יותר חיים מן הבן. כי הבת יכולה שוב לתת חיים. מה שאין כן הבן. כלומר, לידת הבת זה יותר סילוק חיים מאשר לידת הבן. מכאן אתה לומד שהאישה היא חיים. כמו שכתוב, הרי חיים עם האישה שאהבת. אבל בשביל זה לא צריך כל הדרוש הזה. חוויימנו הם כל חי. קושיה. אבל למה הרבה הרבה הריונך? למה בעצב תלמידי בנים. למה? איזה המשך הבזוג? צער הריון, צער לידה, צער גידול בנים. הריון, זה לא קל. פעילות הורמונית, הורמונלית, פרועה, חרדות, דיכאונות. וכן הלאה. לפעמים העובר לא זז, נכנסת ללחץ אטומי. בחילה, שמירת ההיריון, גם לידה. לפעמים זה כואב. פחד. לפני הלידה, וגם גידול בנים, הנקה, זה מאייב. כל הזמן להניק להניק, ואחר כך לטפל בילד ולגדל אותו ולנחם אותו ולהדריך אותו, זה טרטור עולמי. למה הצער? הסברה הפשוטה של אנשים היא, מי שנותן לי, אני אוהב אותו. אבל יש סברה יותר עמוקה. מי שאני נותן לו, אני אוהב אותו. כיוון, זה הרב קוק אומר, כיוון שהיא נותנת בהיריון, היא אוהבת אותו. אז היא מוכנה לצער לידה. וכיוון שהייתה מוכנה לצער לידה, היא מוכנה לצער גידול בנים, וכן הלאה. מה שאין כן האיש, הוא בבית טוריסט, אין לו מושג מה עובר עליה. אז למה כתוב כרחם אבל בנים? רחם, רחם. אין לו רחם. תשובה, זה החידוש. אף על פי שהוא איש,
ובכל זאת מרחם. כלומר, זה לא טבעי, אלא זה בחירי. זה מדרגה יותר גבוהה, כן. מה? אה, זה עונש. אבל כל העונשים של התורה הם לא נקמה, אלא הם תיקון, זיכוך. כל העונשים שבתורה. כולל העונש הזה. גם העונש בזה אתה פח תוך הלחם. העבודה הזה, זה מתאר את האדם. הוא מעשה באדם שתלפן אליי ואמר לי, אשתי מאוד סובלת בלידה, היא רוצה זריקת אפידורל. כן, אז מה הבעיה? כתוב בעשב תלדי בנים, היא חולקת על פסוק. אמרתי, אין בעיה. כשאתה תלד, אל תיקח אפידורל. הוא לא השתכנע. אמרתי לו, אל תדאג. גם אחרי האפידורל יכאב לה. קוראים לזה אידיוט. קוראים לזה גבר. לא שכל הגברים אידיוטים, אבל משתדלים. שלשום בעלי אמר לי, אני אברך, הוא אברך, שלימוד התורה שלו, השכר הוא רק שלו, ולא שלי. כי מה שכתוב הגמרא, שהיא מקבלת שכר, זה כשהיא שולחת אותו לבית המדרש. אבל אותי היא לא שולחת, אני הולך לבד. זה מה שהוא לומד בישיבה? היא אומרת לי, נפגעתי, אני עובדת קשה, כמו חמורה, שאוכל ללמוד, וככה הוא מתייחס. תדברי עם הרם שלו. תדברי עם אשתי. האיש, הוא לא מבין מה עובר על אשתו. הוא לא מבין. ולכן, כבד את אביך ואת אמך. קודם אביך. איש אמו ואביו תיראו, קודם אמו. למה? קידושין למד, משהו. כי אדם באופן טבעי ירא מאביו. כי אביו מלמדו תורה. לא, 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 לא. גם אמא שלך צריך יראה. ובאופן טבעי הוא מכבד את אמו. לא, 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 גם את אביך מכבד. למה הוא מכבד את אמו? כי אמו, כי לכבד זה מאכיל ומשקה מלביש ומכסה מכניס ומוציא. כלומר, דואג לצרכים המציאותיים. ולמה הוא מכבד את אמו? גמרא. כי משדלתו בדברים. מה זה משדלתו? רש"י. מפתה אותו. אמנם לפתות זה הקשר שלילי, אבל תלוי למה מפתים. ירמיהו הנביא אומר לשם, פיתיתני ואפת. היא מפתה אותו, היא עוזרת לו לעכל רגשית סיבוכי החיים. עם החברים, עם האחים, עם האחיות, עם האבא, עם האמא. עם המצוות, עם בית הספר, עם אימים, היא מפתה אותו שזה יתיישב עליו. ולכן, באופן טבעי, הוא מכבד אותה. לא, לא, צריך גם לכבד את האב. לכן, וזה לא קל להיות אברכית. אחת עשתה עבודה גמר בסוציולוגיה, ראיינה אברכיות מרכז הרב. לפני, לא יודע, 30 או 40 שנה.
את ואת מאושרת או לא? חציהם אמרו, לא. נורא קשה לי. אני מסכימה עם מה שהוא עושה. אני בעד. אבל אני לא מאושרת. חציהם אמרו, אני מאושרת וכן מאושרת. חציהם. קשה להם. אמנם יש מקומות שכל האברכים גרים ביחד, אז כל האברכיות מתבשלות אחת עם השנייה. אבל בישיבה הזאת, האברכים מפוזרים על פני כל כל הארץ, לא חוץ לארץ, כל הארץ. האברכיות לא מתבשלות יחד. עוד יותר קשה. ולכן, אנא מכל חתן, להעריך מאוד את אשתו, את הדברים הקשים שעוברים עליה. נזכרתי. למה הנחש פנה אל חווה אמנו ולא אל אדם הראשון? ובכלל, כשהוא פנה אליה, איפה הוא היה? איפה הוא היה? היה בבית המדרש, עזוב, איפה הוא היה? כמובן, לפי הנוצרים אין קושיה, כי האישה היא השטן. כן, הכל מתורץ. לכן, הכומר לא מתרתק. אבל מה שעושה בלילות, לא אדבר. איפה הוא היה? אומרת הגמרא, אומר המדרש, הוא הלך לישון. מה, אסור כבר לישון? כן, אבל משהו פה לא תקין. אשתך לא הולכת לישון, משהו חסר לה, ואתה הולך לישון, לא אכפת לך. כמובן, זה משל, כי אדם הראשון היה קודש קודשים. כל פעם שאומרים כל מיני שיפוטים וביקורות על גדולי עולם בתנ״ך, זה לא מבחינתם, זה מבחינתנו, שאנחנו נלמד. אבל הבנו את העיקרון, שלא אכפת לו ממנה. הם היו יחד, הלך לרדם והיא לא. כלומר, צריך הרבה מאוד זהירות והקשבה לאשתו. אף על פי שאני מנחם את האנשים. אני אומר להן, אני יודע כל זה, ובכל זאת, כדאי להתחתן עם איש, ולא עם אישה. בכל זאת, בכל זאת. להחמיר, להחמיר. לכן, אנחנו מברכים את החתן, שיזכה להעריך, לעודד, להבין, לרומם, לסגב את הכלה. מזל טוב. אבל חתן יגיד,